תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. ואי אפשר להתעלם בסיכום השנה שלנו מראש הממשלה בנימין נתניהו, שאנחנו מדברים עליו באמת הרבה. אתם יודעים, עם כל התיקים והפרשיות שהוא צבר, אז אני רוצה לעשות פה סדר לאזרח הפשוט שהפסיק לספור את התיקים וכבר לא יודע, אתה עושה לי מלא רעש, אתה עושה לי מלא רעש, מתן. אז שהוא הספיק לספור את התיקים וכבר לא יודע איזה תיק שייך לאיזו פרשה, החלטנו לעשות לכם סדר. שלום לכם, שרה ובנימין נתניהו. שלום, שלום. שלום לכם. הנה, למי שלא ראה, מתן זה ביבי נתניהו. חבר'ה, אתם רואים אותי? זה אפשר? אתה כבר יכול להוריד. זה בובי, זה בובי שלי. בובי, גם אני, לא את כולם. טוב, אז אני באמת רוצה לעשות סדר עם כל הפרשיות שיש לכם, ואני רוצה לדבר על פרשה באמת בעייתית, פרשת המתנות. טוב, קודם כל, ישר עם המילים הגבוהות, התקשורת הזאת, פרשת המתנות. לא היה פה פרשה, היה פה פסוק. בסדר? זה לא היה פרשה, זה כולה תיק קטן, בבקשה, תיק קטן, עם דברים שוליים. קצת כסף, אז מה? כן, בובי, אמרתי לך להכניס את זה לרוחזן הפנימי. אף פעם חבר שלך לא הביא לך קצת מתנות, קצת סיגרים וכסף מזומן, קצת כסף. כן, אבל אני לא ראש הממשלה. בסדר, גם אני לא. היא פסיכולוגית, אתה מבין? היא דווקא כן ראש הממשלה. אנחנו בדיוק מפרסמים אותה עכשיו. בידיעות אחרונות אולי? תראה. הפסקנו לפרסם שם מאז שעברה איזו שמועה קטנה עלינו. נכון, זה היה תיק שולי, מאוד מאוד שולי. זה היה תיק... רגע, רגע, איזה שמועה? זה טוב, זה תיק שולי עכשיו. בגלל שאתה מתעקש, אדון ארץ קדושה. נכון, בבקשה תראה לו את התיק, איזה קטן ושולי. אני אראה לך את התיק הקטן ושולי. לא, כי כותרות הם אוהבים בתקשורת, אתה יודע. כן, הכול אצלם, אבל כשרואים את התיק, תראה איזה קטן. לא, תראה לו, בבקשה. תיק קטן, שולי, תיק קטנצ'יק. אני לא אמרתי לנוני מוזס מעולם לכתוב עליי דברים טובים. בסך הכל אמרתי לו להקטין את הדברים הרעים. אתה רואה שזה קטן, שרה, את יכולה להראות לו בבקשה? מה, מה היא עושה? מה היא עושה? קודם כל, זה התקשורת. התקשורת מנפחת, זה התיק לאלן. כן. ביבי שלי רק ביקש. שרה, מה קוראים השיער? לשרה יש נשירה. גדול. עוד מעט גם יעשו על זה תיק, אתם מבינים? תיק הנשירה, וואי. הצפרית של שרה, הצפרית של שרה, בבקשה. שרה, נסלח לך. הפעה הזאת עולה הרבה כסף, חברים. זה על חשבון המדינה. בקיצור, התקשורת לוקחת תיק, וזה בעצם תיק, אתה יכול להמשיך לדבר, אתה רוצה אני מסתבכת. שרה, מה את עושה? בבקשה, זה תיק כזה קטן. כזה קטן, אתם רואים? קטן, שר שקטן. זה התיק, זה הגודל של התיק. אבל לא, לנפח. נגד ביבי, כולם נגד ביבי. סתם נגד ביבי. טוב, טוב, אבל אתם לא הסתפקתם רק בידיעות אחרונות, אלא גם ביקשתם מאתר וואלה לסקר אתכם כמו שאתם רוצים. נו, אז מה, אתה מתכוון ככה לאיזה תיק קטן מיוחד? נתקע לי פה התיק. נתקע לתיק בו, אתה מי, הכל ביבי נתקע לו התיק. תראה, זה תיק קטן. מינימלי. זה תיק שלנו? זה די, שרה, זה תיק נסיעות, תורידי את זה. מה זה תיק נסיעות? זה תיק שאנחנו לוקחים איתנו כשאנחנו טסים לחול בחברת ביבי טורס. ביבי טורס? יש חברה כזאת? יש. זה בתהליכים? בדיוק, בתהליכים. בעזרת כספי ה... כספיכם. כן, אבל מעבר לכל הסיכורים והכל, יש כמה תיקים מאוד לא נעימים שלך, שרה. מה בדבר תיק הארוחות? אוקיי, קודם כל, בבקשה, תיק הארוחות, זו צידנית. ובכלל, קודם כל, אתם אוהבים לנפח, כמו שאני אומרת, בסך הכל מה שהיה שם במעון ראש הממשלה, זה היה ארוחת גורמה. זה שזה היה מהכסף שלכם. כן, אז מה, זה לא נורא. בדיוק, אני לא לוקח מבקש ממך קבלות על כל דבר, בסדר? בבקשה. טל ארץ קדושה. טל ארץ קדושה. ראש הממשלה, אתה נראה קצת רטוב. רטוב, כן, תראה, אני בדיוק מייבש פה את התיק, אחי, זה... תיק שנרטב לי מהצוללות, אתה יודע, הכסף, הסיגרים, אני רוצה שהכל ילך לי. כן, חבל על הכסף. חבל פשוט, אתה מבין? טוב, אני מתנצל, אדוני ראש... אני ראש הממשלה, אתה אדוני, טל ארץ קדושה. בבקשה. אנחנו חייבים להספיק לסומליה, אחי, כי לחזק את הקשר איתם. להתראות! תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.